אז עכשיו אני רוצה לעבור לבית חולים נוסף, בית החולים פוריה בטבריה, שם מאושפז ביממה האחרונה תושב טבריה, בן קהילת בני המנשה מהודו, הוא הוכה בצורה נמרצת במוצאי שבת על ידי שני צעירים, שמשום מה חשבו שהוא סיני חולה בקורונה. היום מצבו השתפר מעט, גיא ורון שוחח איתו, גיא. שלום עודד, זה סיפור על גזענות שמקבל משנה תוקף בימים האלו שרבים חוששים מווירוס הקורונה. עם שלם הוא תושב טבריה, גר פה בשנתיים האחרונות, בן לקהילת בני המנשה שמגיע מהודו. ביום שבת בלילה הוא הלך עם חברים שלו לבקר חברים אחרים בשיקון דלת בעיר, ואז, כמו שהוא מספר, משום מקום פונים אליו שני צעירים, צועקים לבו, אתה סיני, יש לך קורונה, ומתחילים להכות אותו נמרצות. הוא סובל, כמו שאפשר לראות, מפגיעות בראש ובעיקר בבטן. מצבו מוגדר תחילה בינוני, אחר כך הרופאים אומרים שגם היה חשש ממשי, סכנה לחייו, אבל היום כבר מצבו מתייצב, אנחנו פוגשים אותו בבית החולים. הוא מנסה לתושש מהאירוע הזה, אומר, אני לא מצליח להבין למה הם תקפו אותי, בלי סיבה, רק אולי בגלל שאני נראה אחר. הנה הדברים שסיפר לנו עם שלם היום. They suspect me. We have coronavirus. The one who's up. The one who's up and he said, Corona, Corona. That's why we angry. But we don't want to fight them. Don't they start. ורק נגיד עודד שהמשטרה פתחה בחקירה, היא קיבלה את התלונה רק אתמול אחרי הצהריים, גבתה עדויות, אבל נכון לעכשיו אין חשודים במעשה שנעצרו. תודה רבה לך גיא. אז כמו שהתחלתי לומר קודם, אנחנו ממשיכים בסדרת ההופעות המשותפת.